ביום מהיר אחד צריך להוקיע בנחת בחצר. קיפ, אחד הקיפ. קיפ. כן, אבא. לך ילדי והבא את בקבוקי הבירה האלה לסבא שלך. הולך לו קיפ לבית הסבא אשר ביער, נושא את סל המשקאות, ובפיו שיר מזמור. סבא, אתה שם? סבא, מה קרה לך? סבא, מה קורה לך? אתה חולה? סבא, למה יש לך ציפורניים ארוכות כל כך? סבא, למה יש לך אף עטוף כל כך? סבא, למה יש לך אוזן ארוכה כל כך? סבא, למה יש לך שיניים חדשות כל כך? קראת לי?